שלום לכולם. אני עכשיו מסיים לעשות ביקורת לקבוצת חברות שהן אחיות, וגם הם נתנו הלוואות ביניהם, וגם נתנו הלוואות לבעלי המניות. עכשיו, בעצם נשאלת השאלה, מה זה אומר? אז יש לנו את כל העניין הזה של צדדים קשורים, הלוואות לבעלי מניות. אז עכשיו אני אעשה סדרה של כמה סרטונים שקשורה לצדדים קשורים בבעלי מניות. אז בואו נתחיל בדבר ראשון. בעל מניות בחובה. מה זה בעל מניות בחובה? בעל מניות בחובה זה בעל מניות שהוא חייב לחברה שלו. זאת אומרת שהוא לקח הלוואה מהחברה או לקח כספים והוא חייב לה. אם הוא מעל 100,000 שקל כרגע, ההנחיות של מס הכנסה, אם הוא מעל 100,000 שקל, אז צריך בעצם לעשות ריבית רעיונית. מה זה אומר ריבית רעיונית? זה אומר שבדוח האישי של בעל המניות יש לו עוד הכנסה וצריך להכניס את זה. אז בעלי מניות, אם אתם לקחתם הלוואות, תשימו לב ותנסו להיות על הדופק בקטע הזה, להיות פחות מ100,000 שקל חוב לחברה שלכם. המשך יבוא. נתראות.